אנו נמצאים עם יחידת בקרה של תותחים המסייעת לכוחותינו הפושטים לעבר הרמה הסורית. 311 אלף כאן 533 אחרון נורא סוף. האם אתה מעסיק את המטרה שציינו לך עבור? שש מאות, איך נשמע בו? ראשון נורא, בו! 623, כאן 332, שני כדורים אש תותחים, בו! 623, שני כדורים אש תותחים, סוף! אם אתה רואה את ג'ליפינה, תפעיל מיד אש על ג'ליפינה, בו! קצב אש התותחים הולך וגובר, היעד הוא ג'לבינה הממשיכה לגלות התנגדות. סרן גורן המופקד על מרכז הסיוע הארטילרי בגזרה מסביר את קצב הירי ומהלכו. האם הקצב הירי שנורת הוא המקסימלי האפשרי? הוא עוד לא המקסימלי האפשרי, אנחנו מוצאים לחוץ להפעיל קצב אש מקסימלי, בשלבים אלה. לעבר, מי נורא את האש? בבקשה, לעבר איזו מטרה נורא את האש? לעבר מוצבים שיורים, רק למוצבים שיורים עלינו, כדי לנטרל את האויב. איזה מוצב אתה יורה? בסביבות ג'לבינה ושנייה בסביבות דרבשיה. איך הפגיעות שלנו? מדויקות להפליא, מפתיעות באמת אותי אפילו. הן משתקות את אש האויב? כן, הפגיעות יעילות מאוד ומנחיתות אותו. מה תפקידו של מרכז הסיוע שאתה מופקד עליו? בגלל נתונים של קשר ותקשורת אנחנו יכולים להפעיל את האש שלנו בגמישות רבה. אנחנו יכולים לרכז אש ולכוון אותה לכיוונים ואזורים שונים בעת ובעונה אחת. נקודות תצפית או אנשי תצפית שלנו שמפוזרים על כל הגזרה יכולים לקבל ולהפעיל את האש. מרכז הסיוע יכול להקצות לכל זוג עיניים כאלה יחידה או יחידות אש בהתאם לצרכים. איך השליטה על המרכז והפעלתו? אנחנו כאן בהתאם לבקשות של המסתייעים יכולים לכוון ולסייע בהתאם לצרכים שלהם. אני מבין שאתם מסייעים לכוחות השריון אשר מתקדמים. בין היתר ליחידות השריון, אבל בעיקר לחיר. האם כבר חיר בפעולה? חיר פועל כאן בגזרה הזאת, ואנחנו אורגנית קשורים ליחידת חיר. 800 כאן, 311, פגז אחד, אש תותחים, אש, עבור. שוב חיל האוויר, החיל שעל הגובה, העושה נפלאות, הולם בשריון האויב, החש הקווים הראשונים. 1, בנקודה 217728816, 9 טנקים, תורידו עליהם ככל האפשר, לפני החשיכה עוד, אבל נפעיל מאחד, בנקודה 217728816,
התגלו 9 טנקי אויב המתקיפים. תורידו עליהם עוד לפני החשיכה, בוא. מאחת. שתי שיירות, אחת בין עלקה לנפח, ואחת מנפח לאנזיוואן, עבור. אני קורא שנית, עבור. שתי שיירות, אחת בין עלקה לנפח, עלקה לנפח, ועוד אחת בין נפח לאנזיוואן, נאות מזרחה, עבור. רגע, אני רוצה לשמוע את ההודעה שלה גם כן. מה יש שם פוצידה? כולנו שם משהו בערוץ. לנפח. בין עלקה לנפח. כן. בין נפח לאנזיוואן השנייה. בסדר? לא, זה רכב! נאות מזרחה! נא לטפל בהם! רות! אל מי אתה מדווח? אל חיל האוויר. למה אתה מזעיק אותו? כדי לטפל ברכב אויב ושריון אויב. אתה כאן במרכז בקרה אווירית? לא, אני מעביר את ההודעות לבקרה אווירית. איך היה טיפולו עד עכשיו של חיל האוויר בשריון האויב? עד עכשיו חיל האוויר הראה טיפול נאות ויעיל ביותר נגד כל רכב ושריון אויב שהודענו לו עבור. אנחנו כאן רואים לפנינו שיירה גדולה ארוכה שעולה בלהבות. מה גרם לבערה בשריון הזה של האויב? זה חלק, חיל האוויר טיפל ואחר כך חיל השריון שלנו המשיך לטפל בהם, השלים את העבודה. באיזה אזור זה? באזור הלקה ובאזור וסט. לאיזה כיוון נע שריון האויב זה שנפגע? שריון האויב מתקרב לכוחות שריון שלנו כדי לעכב בעדו להתקדם למזרחה. היכן היו פגיעות אחרות בשריון האויב בגזרה שמולנו? הנה, כאן אתה יכול לראות מימין, מעבר לרכס, משמאל הבתים, אתה יכול לראות את הפגיעות. איזה כפר זה כאן? כפר וסט. וכאן בכפר שמולנו בדרבשיה, בג'לבינה? בג'לבינה לא נראה שריון אויב, אך חיל השריון שלנו הפגיז קשות את שני המוצבים שמתחת למוצב שנקרא למעלה מוצב המרגמות וכבש אותו בסערה. תוך כמה זמן מאז שאתה מזעיק את האווירייה עד לביצוע המשימה? תוך דקות ספורות. הנה אני רואה שלפני דקות מעטות באמת הזעקת את האווירונים והנה אלה שהגיעו, האם הם הגיעו ליעדם? שזעקת? כן, הם הגיעו ליעדם והם מפציצים את הטנקים שראינו במשקף. אמת, דקות מעטות לאחר שהוזעקו מטוסי חיל האוויר, הנה הם הגיעו צוללים על המטרות ומפציצים את שיירת השריון הסורית. עכשיו רוצים לדעת אם השיירות עדיין על הדרך כדי שהם ירקטו אותם. הם רוצים לדעת אם השיירות עדיין על הכביש כדי שיוכלו לרקט אותם. בסדר. אחד. הבאתי את ההפצצה שביקשנו על תשעת הטנקים ב-2177-2816. חלק מהם היו מדויקות וחלק מהם היו יותר מדי דרום העבור. ברור. בסדר. אז הם כולם נעו מזרחה, אתה חושב? בסדר, יכול להיות אולי שהם נכנסו לשקע בין נפח לאנזיוואן שיירה אחת ואתה לא רואה אותה? תגיד מי אחד, השיירות ששאלת עליהם בינתיים נעו מזרחה ונכנסו כנראה לתוך כפל קרקע ואינם נראים עוד למשקפת, עבור. זה השנית, השיירות ששאלת עליהם נעו מזרחה, נסעו מזרחה, נכנסו כנראה לתוך כפל קרקע ואינם נראים עוד למשקפת, עבור. כמה זמן אתה נמצא כאן בתצפית הזו? כל היום. כל היום, מהבוקר. מה הספקת לראות עד עכשיו? כל הקרבות, את כל ההפגזות. ספר לנו, מה ראית? ספר, הפגזות קשות מאוד משני הכיוונים. מה עוד? מה עוד? הפצצות כבדות מחיל האוויר שלנו.
תגיד, מה מצב הפגיעות כרגע? כן. תראה, זה בסביבות הטנקים. טנקים מערבה מהפגיעות. בסדר גמור. לא, אני יודע. לנפיל 101. תגידי למטוסים שאו שירקטו או שיפציצו את הטנקים האלה. הם לא פוגעים בהם. הם נמצאים בערך קילומטר מערבה לאיפה שהם מפציצים עכשיו. תעביר את זה, כי אחרת יהיה לנו צרות מ9 טנקים. בינתיים ההפגזה הסורית נמשכת בקטע הדרומי, ליד יסוד המעלה. מערבה! כן! עכשיו תשמעי, נפיל! יש הפגזה כרגע על יסוד המעלה וחולתה. לא מהטנקים האלה, זה מתותחים אחרים כנראה. את הטנקים האלה צריך להשמיד מלבד החשבון שיש לנו עם התותחים עוד. הדיווחים ניתנים מיידית על כל טנק, על כל הפגזה, ואז המטוסים זונקים, צוללים ופוגעים במטרות. הנה כאן לפנינו שוב חוזרות ומתהפכות פטריות העשן מעל המוצבים, מעל התותחים והסוללות הסוריות. הפגיעות ישירות ויעילות, אנו רואים בבירור לפנינו כאן על הרמה את שיירות השריון הסורי הפגועות המעלות עשן מעלה מעלה. גם זו זכותו של חיל האוויר שלנו. בין מפקדי צה"ל הערוכים כאן בגזרה הצפונית מצאנו גם את חבר הכנסת אמנון לין. הוא היה בין אלה שקידם את פני חיילינו שעה שהתפרסו בשטח לשתק את העמדות הסוריות המפגיזות את יישובנו. אמנון לין היה מלא התפעלות מחיילים אלה היוצאים אל החזית. הוא סיפר לנו. אחד הדברים המרשימים ביותר הוא רוח הלחימה של הצעירים האלה אשר פגשתי. אנחנו נהגנו תמיד במסגרות מפלגתיות או בכל מסגרות אחרות לפקפק בכושרו של הנוער הישראלי של ימינו. היינו אומרים תמיד שאותו נוער שמסתובב ברחובות תל אביב או חיפה לא יוכל לעמוד במשימות כפי שאנחנו פעם עמדנו עם הקמת המדינה, מלחמת העצמאות ומקומות אחרים. הנה אני היום, כאשר עברתי בגזרה ונפגשתי עם החיילים לפני שהם נכנסו לקרב, לא יכולתי אלא להתפעל מהשלווה ומהנכונות שלהם ממש רגעים ספורים לפני שהם פרצו קדימה לקראת המטרה והמשימה שעמדה לפניהם. קשה לי להירגע, קשה לי לשכוח את הנוער הנהדר הזה, ואני יכול לומר זאת במלוא הביטחון. אין הנוער הזה נופל מאיתנו, ואולי גם עולה עליו בנכונותו ובכושרו בוודאי. שעות מעטות לאחר מכן ביקר חבר הכנסת אמנון לין בתחנת איסוף של פצועים. היו אלה חלקם של אותם החיילים אשר פגש קודם לכן בצעתם אל החזית. גם על אלה הוא מספר. לא ראיתי אף אחד מהם שהתלונם. כולם קיבלו את גורלם בשלווה. יותר מכל נהניתי לראות כיצד חברים עוזרים לאחיהם. רוח החברות והנכונות לעזור היא הערובה והיא הדוגמה, היא ההוכחה לרמה המוסרית הגבוהה של צעירינו כפי שראיתי אותם. עם דמדומי ערב בהתקבל השבת בצילה של הרמה הסורית ולכל רם התותחים מתכנסים מספר חיילים ועורכים תפילה קבלת שבת. ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. איתנו אליך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל עמדך מהיום הדיבר מאלה עשתנו לך משבך היום על מחפשתנו לך מדברתם בם ושבתך ובתך אורכתך ודרך עושכמך מחפשתם על מזלות וחזרך למעלה. מולנו רועמים התותחים לשנות אש מלחכים בשדות בשיפולי הרמה, עשן מתמר מעלה ומטה, אש טנקים, מקלעים, וכאן נערכת תפילת קבלת שבת.
تخيم بتقسم تاكتم بعدين لما تحمل الحاره اف انا بخسر من الماده الماده ناصر ام الخميس شامتم ادبر لي علي بخمس خمس صارت متامله وتعتمين خزان مولتر خيال بملؤيم קורא את תפילתו בקול. אנו עומדים בראש גבעה אי שם, מולנו מזדקרת הרמה הסורית. מטוסי חיל האוויר מגיחים אחד אחד ומנחיתים את מטעניהם על המוצבים והסוללות הסוריות. פטריות אשן עולות ויורדות, הבזקי להבות חוזרים ודואחים, רעמי התפוצויות מלווים זמזום, טרטור, מטוסים. שריפות ענק מתפשטות בשטחים הסוריים, בשדות קוצים ותבועות. כלי רכב ושריון נראים כאן נמלטים, בחלקם פגועים אחוזי להבות. הפצצת מטוסנו הולכת ומתפשטת לכל אורכה של הרמה הסורית. מוצב אחר מוצב, סוללה אחר סוללה. מוצבים מאיימים שהיו משך שנים לסיוט, הופכים מטרות לאש ולתבערה. שמות כמו נוחילה, רמת הבניאס, תל חמרה, תל עזזיית, דרבשיה, ג'לבינה, דוריג'ת, גבעת התותחים, בית המכס העליון ועוד ועוד, שמות שהיו כל כולם מוצבים וסוללות שלא פעם המתירו אש, מרגמות, תותחים לעבר חקלאינו בספר, הופכים אתה מוקד להפצצה הישראלית. בגבעה בה אני עומד ניצבים קציני צהל המשקיפים לעבר הרמה הסורית אשר מולנו. שמעתי האחד מהם מתחייך מאיר באוזני קצין משמר הגבול שעמד לי שמאלו. ספור להם, ספור להם לסורים את כל מטעני החבלה והמוקשים שהניחו כאן אצלנו. תגובות ההתפעלות על הפגיעות הישירות והמדויקות של מטוסנו הן רבות. כל מטוס הצולל לעבר הרמה הסורית גורר אחריו קריאות הידד והתפעלות. כל הכבוד, יא ביי, מה זה? תקל איזה השן. איזה פגיעה מדויקת. איפה? איפה? יא, זה היה פה. ראית? ממש... וואו הפעם ילמדו לקח באמת טוב לנוח מ-200 שנה שמה יאללה שפגיעה תראה איך הוא צולל על המטרה פאו יא ואלה יא מדינתנו כל הכבוד לצהל ולחיל האוויר כל הכבוד לצהל הנה הנה פטריה ענקית איזה פטריה אבא עולים אתה צודק כמו פצצה אתה אומר איזה פטריה יא אלוהים הירושימה עושים להם פה הירושימה הלאה יש לך הברקות לא נורמליות כל הכבוד אתה רוצה להגיד לי שלא? תסתכל ותראה במו עיניך עוד מעט תראה את גשר יש לי משהו שאנחנו יכולים להתקפל וללכת כבר אין מה לעשות פה רק שירים כאלה מביאים גשר די היום עוברים לדמשק ההפצצות הישראליות עוברות כמעט ללא תגובה סורית אין מטוסים באוויר המתמודדים עם מטוסנו אין תותחים אנטיבריים אין מקלעים איפה המטוסים שלכם? תוציאו אותם מיד! עוד לא הגיעו מאנג'ריה. לא, נראה! נגמרו. לא, קדימה, יא אומת אל-ערב! כל הכבוד, כל הכבוד. הנה הוא הגיע! יאללה, תצלול, תיתן איזה פגיעה ככה עוד, כמו שעשית. לא, תעשה. חבר'ה, פוגה. פוגה, תן לו! יא ביי, איזה רעש עושים. הנה הוא צולל כבר כל מטוס, כל צלילה, כל פגיעה מלוות קריאות הידד של חיילים וקצינים כאחד שמענו האחד מהם קורא בהתפעלות ראה איזה עמוד אשן ממש כמעמד הר סיני
אמור לי, מניין לך איך היה מעמד הר סיני ועמוד העשן שם כדי לדמות ביניהם? דרך התנ"ך. למדתי בתנ"ך, ספר. ואיך נראה לך עמוד העשן כאן מולנו? מרשים. כמו שראינו בסרט, משה רבנו. כן, משה בנה, אז משה דיין יבנה, הוא יפני בית המקדש פעם השנייה. מה הבעיות? התגלות מעמד סיני מחדש. תראה, המטוסים כבר מגיעים. נו, הם יעשו עוד עמודים חדשים. איפה מוצב החביות? לאן הוא נעלם? נו, רגע, תנו לי להסתכל. לא, רבותיי, הוא נעלם, באמת נעלם. תראה את זה, תן לראות אם אתה צודק. תסתכל. אני בטוח בהחלט. מה אתה מדבר? תאמין לי שהיה לי סימן הקר שם ונעלם פתאום. טוב, אבל אני נולדתי שם, אני יודע. אתה הרמה הסורית שותקת לאחר שנים שנים שהייתה למטרד, לסיוט ולאיום. הנה הם המיראז'ים שלנו. הדיווחים למטסנו המנחיתים את מטעניהם על המוצבים הסוריים ניתנים בקצב הולך וגובר. אני ממשיך מעל 3606 3410 עבור. ממשיך לכיוון צפון עבור. נעלם לצפון עבור. מאחד לנפיל, שני ווטורים דרום רב מעל 3710 עבור. אחד לנפיל, הפגזה על רמת הבניאס ועל תל חמרה, עבור. בעקבות הריכוך האווירי המרשים והמהמם, נעים זה עתה כוחות השריון, ואחריהם גם כוחות הרגלים. הם דוהרים לעבר יעדיהם. הטנקים העוברים בדהרה בשבילי אפר, משאירים אחריהם ענני אבק מתמר מעלה. אנו צופים לעבר אחד הצירים המרכזיים של תנועת כוחותינו. הנה אנו רואים בבירור את הטנקים כשהם חוצים עוברים את דרך מעץ בכיוון לדרדרה. דרדרה, הוי דרדרה על שפע צרותיה, מוכרת היטב היטב לדודו הנמצא כאן בקרבתנו. הוא נמנה על אחד מיקרי מיטולה המאבדים את השטחים אשר למרגלותיו של מוצב זה. דודו, כמה צרות עשתה לך הדרדרה זו? הרבה מאוד. במשך כל השנים, מאז 1958, שאנחנו מאבדים את השטח, כל הזמן איננו יכולים לאבד יום אחד כראוי. כל הזמן הסורים דופקים אותנו. ומה הרגשתך ברגע גדול זה, כשהנה כאן לפנינו דוהרים הטנקים שלנו לעבר דרדרה? נראה לנו שנוכל להחזיק בשטח כולו בשקט ולאבד אותו בשיטת עיבוד הטובה ביותר. האם אתה נרגש במעמד זה? מאוד מאוד. איך נקרא התל שיצא ממנו השן? זה נקרא בשלט ג'לבידה שהם כל הזמן צלפו עלינו בזמנו. תחת הפצצה כבדה של מטוסנו מתקדמים כוחות השריון לעבר מטרותיהם. עוד התפוצצות ועוד אחת. עד לנפיל, כנראה שהפגיעה הייתה במרכז המוצב של אורפיה, בוא. הסורים משיבים באש מרגמות כשמנסים לטווח לעבר הדרך בה עוברים כוחות השריון. לכיוון דרדרה. הפגזים מחטיאים, הם מנסים לטווח ולהתקרב למרכזה של הדרך. נפיל, כנראה שהמרגמות מנסות לעכב את הכוח שלנו, עבור. עד מנפיל, מרביצים ממרגמות גם מעל ג'לבינה, עבור. לאחד מנפיל, הקצה הצפוני של ג'לבינה עולה באש, עבור. ג'לבינה בידינו! זה עתה נמסר על כיבושה של ג'לבינה. איזה דרום, שירצו באותו מקום את המרגמות, אבו. דודו, הנה, זה עכשיו נמסר על כיבושה של אותה ג'לבינה, אשר לא פעם הטרידה אתכם. מה דעתך? אני שמח מאוד, ואני מקווה שאנחנו נתקדם הלאה עכשיו. אני מבין שאתה איש הגזרה הזו שבה שירתת שנים רבות ועודך משרת. לעבר מה אתה צופה? אולי תואיל להסביר לנו את התקדמות כוחותינו כאן ואת מה שנעשה מול הרמה הסורית. מה שרואים כרגע זה סיוע של מטוסים לכוחות השריון שמתקדמים בצירים לעבר הרמה. אנחנו רואים שתל הילל מקבל תפגזה, דרדרה מקבל תפגזה, תל הזזיאת מקבל הפגזה ורמת הבניאס.
והכוחות שלנו, לפי האשן, אתה רואה שהם מתקרבים לכיוון הרמה. סלח לי בבקשה, אני רואה אש כבדה עולה כאן מהגזרה הצפונית. מניין עולה האש ואיזו גזרה זו? זה מכיוון תל הזזיאת, וחלק מהאש זה אש של ההפגזה, חלק זה אשן של התנועה של הטנקים שלנו. אש נונמם מהצד המערבי של הנקניק צפונית לדרבשיה, עבור. דרבשיה עולה באש, חמידי. אחד מנפיל, איך אני נשמע, עבור? הנה, עכשיו היה פיצוץ גדול. מה זה פיצוץ שמה? דרבשיה עולה באש, אחד מנפיל, איך אני נשמע, עבור? דרבשיה עולה באש. למעלה מנפיל על הנקניק דרומית לדרבשיה, יש אש נונמם, עבור. מטוסינו עושים מלאכה מופלאה, מפלסים את דרכם של כוחות השריון והחיר. בזה אחר זה עולים באש כל שרשרת המוצבים הסוריים הפרוסים כאן לפנינו. הנה דרבשיה, ג'לבינה, תל עזיאת, עפפים כולם עשן ולהבות. האם אתה יורה, עבור? הפסיק לראות בסדר, עבור. כנה בודד ירה, עצור. כאן לשש מאות, אמרו לך עצור. אז שעצור, סוף. כוחותינו מתקדמים לכיוון תל עזיאת. 01, כאן 716. מכיוון רמת הבניאס מעסיקים את המשק שאני נמצא לידו, אבקש יחידת אש, עבור. שמור שנית, אתה לא שידרת, עבור. 301, כאן 716. היישוב שאני נמצא לידו, אני ליד 312. מופגז מ-120, אני רואה את מקום סוללת האויב, אבקש יחידת אש להעסיק, עבור. 01 לרשותך 500, עבור. 01 כאן 57, אם אתה מתקדם, עבור. 301, דרדרה כבר בידי כנראה, עבור. דרדרה כבר בידך, אסוף. כאן 5-7, האם נתת 2 לבית הספר, עבור? אחד, אני ביקשתי שישלחו לי שם ממה שיש לי. אם הוא הגיע, אני לא יודע, כי אני את כולם שלי חילקתי, עבור. את מי שלחת, עבור? אני שלחתי שם אחד מ-9-2, מ-3, 1-2, עבור. לא הבנתי, ממי עבור? כאן 301, תפנה ל-311 בקווי, הוא קיבל את הרעה לבצע, הוא יודע מי עבור. סוף. 107, בסוגריים מופיע 23. תתקשר עם נתי, הכל מטווח, אתה אל תבלבל אותו רק. תבדוק אם הכל מוכן, ומוכן שייתן מתח ביקורת, האם הבנת עבור? על. תראו לבקשה, איך התקדמות כוחותינו עד כה? עד עכשיו העסק הזה התקדם די בקלות, שתפו איזה 3 מוצבים והם נמצאים כמעט על הקו העליון של הרמה. אם הם לוקחים את הקו העליון, הם מגיעים כבר למחים להגיע לשטח מישורי, שמשם ההתקדמות של הטנקים כבר תהיה הרבה יותר קלה. איזה מוצבים כבר נלקחו? נכבש הכפר נעמוש, זה מוצב מעל כפר סולד, ובהמשך כרגע הטנקים שוטפים את זהורה, שזה מוצב בחלק העליון הגבוה יותר של הרמה. מהו השלישי? ההמשך זה כיוון קונטרה, וזה לא ברור עוד. רק כוח שריון מתקדם בינתיים? אנחנו עד עכשיו אנחנו הזנו כאן לכוח שריון, במקביל תוקפים כוחות אחרים. מה בגזרות האחרות? בגזרות יש כוחות של חיר שתוקפים צפונה יותר, את העיירה בניאס, את השאר אני לא יודע, גם בכוח דרומי תוקף, אלא שאנחנו נמצאים בגזרה צפונית ואנחנו לא יודעים בדיוק מה מתבצע שם. ישנה התנגדות צורית? לפי מה שאנחנו מתרשמים עד עכשיו, אז ההתנגדות היא לא קשה ביותר.
כינון ישיר של נגד טנקים, של תותחים נגד טנקים, לא נתקלו, אלא רק אש של חיר, שזה יחסית לגבי טנקים בעיה לא קשה. אני שומע שהם מפגיזים את כוחותינו. עד עכשיו זה פחות או יותר, הסוללות שלהם כנורי שותקו על ידי החיל אוויר, וזאת הייתה עבודה יפה שבוצעה עוד אתמול, ואנחנו הרגשנו שכל ההתקדמות גם בעמק, למעשה לא הוטרדה בכלל על ידי הסורים ועל ידי התותחנים של הסורים. הנשר, תחם לך הנשר, תודיע לגורים שלך שלך ופעל די למעלה, סוף! עשר כאן 18, הגעתי להצטלבות דרכים לבד, לא יודע לאן לנוע, עבור. תן, הרצה לשמה שמי שיקח אותך סוף!